יצאנו לבדוק אם ישראלים יודעים אנגלית. תשלפי פתק ותגידי לנו איך זה נקרא באנגלית. כאילו, אני אשלוף פתק ואת מתכוונת שאני לא יודע איך להגיד את זה באנגלית. תדעי. ספסל. יאללה, איך אומרים ספסל? ספסל. אני לא יודעת. מה יצא לך? פנס. אין לי מושג. אני לא יודעת. וואלה, אני אהבתי אבל. אהבת? אהבתי, כן. וזה קצת אנגלי, לא כאילו אמריקאי. אז אוקיי. ספסל. אז תעשי זה אמריקאי. ספסל? אין לי מושג. לא יודעת? לא. לגלות לך? נו. פלאשלייט. איזה מילה מסובכת. אומרים בנץ'. בנץ'. מה יצא לך? שרוכים לנעליים. זה shoes, I don't know how I call to the... you know it. וואי, מקל הליכה, אני לא יודעת איך אומרים אותו באנגלית. מקל הליכה. אני יודעת בספרדית. איך אומרים בספרדית? בסטון. בסטון. טוב, זה לא דומה. כן, לא, ממש לא. דומה. shoe laces. Shoe laces. כן, laces. Thank you. אומרים לא. cane. כן? וואי, כן. טוב לדעת, עכשיו זה ייזכר.